זוהר הקדוש, דף היומי, שיעור השקפה. אנחנו לומדים היום בעזרת השם בפרשת תרומה, עמודים כף ג' כף ד' כף ב' כף ג' כף ד', אבל אנחנו מתחילים מכף ג' כי למדנו אתמול את כף ב'. באות נ"ט אומר רבי שמעון לחברים, אשריכם לעולם הבא, משבח אותם ואומר, אני אומר עוד דברי תורה רק בשבילכם. ולהו של פיכם יעלה למעלה, כאילו אתם אמרתם בעצמכם דברים אלו. דיינו, פועל בשביל שהם יתעלו. כמו שלמדנו בשיעור הקודם, שהמחזיר את הרשעים בתשובה. וכל אחד שמתקדם בחייו ומתקן חלק מהרצונות שלו, ומעלה את הניצוצות, זה כמו שהחזיר רשעים בתשובה. וכך מיד מיישם רבי שמעון בר יוחאי, בחינות אלו. זה רק לסגור את המאמר הקודם, מראה רבי שמעון שגם הוא עושה ככה, ואומר שהאבל פה שלו, שאומר כאלה דברים גבוהים, יהיה כמו שלהם. אחר מכן מלמד אותנו מאמר זהב הכסף ונחושת. אומר שהכסף גדול מהזהב. מדוע? הרי כסף זה מדרגת בינה, וזהב זה מדרגת חוכמה. אלא שיש לנו היפוך בין הראש לגוף. הדברים שיש בראש מתהפכים בגוף, ובגוף זה זמן של תיקון, ובגוף באים ממטה למעלה, ולכן בגוף החסד גדול מהחוכמה, יותר חשוב שתפעל בהשפעה מאשר תקבל תענוג, כי בעולם הזה התענוג למטה הוא קטן, ולכן כאשר אתה בא לבנות למטה, שזה בא כאילו אתה פועל מצד העליון, ובועלים את המלכות, אז כשבונים את המשכן מתחילים מהשמאל ואחר כך נתחבר הימין. אבל כשברא הקדוש ברוך הוא את העולם, התחיל לברוא מצד הכסף שהוא ימין, כי עולם זה וק, עולם זה התחתון. אז כשבונים את הגוף מצד הגוף, צריך למנות כך שהימין יהיה קודם, לא השמאל. כשברא את הבריאה בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, אז הבריאה התחילה דווקא בדין. בורים את הרצון לקבל בהתחלה, אחר כך הוא מקבל את הצורה של ההשפעה. אז כל פעם צריך לראות על מה מדברים. כשנדבר על אבק, אז תמיד נקדים את הימין, כי אחרת הוא לא יתקיים. וכשבאים לבנות את השמאל, אז מתחילים עם השמאל. זה אמר לנו במאמר זהב בכסף ונחושת. אחר כך מאמר ערב בוקר בצהריים. גם פה אנחנו רואים ג' בחינות, ג' תפילות. והחברים העירו שזה בחינת ג' זמנים. שערב זה מראה שאינה מהירה, עדיין יש בדין, מלכות. ובוקר זה מראה מהירה, זה בחינת חסד. להגיד בבוקר חסדך, תיקון של אברהם אבינו. ובצהריים הוא מקום שנקרא חושך. דהיינו גבורה שהוא אחוז בערב. אם כך יש לנו שלוש מבחנות, יש לנו חסד, הערה גדולה, יש לנו בצהריים שלמרות שאנחנו רואים שיש אור גדול, יש שם דין, ובערב זה דינים ודאי, כן הערה. שואל למה לצהריים קוראים תוקף השמש, ועונה על זה ואומר, היות וזה לשון נאה, רוצה לדבר בלשונה, באמת יש שם דין. אבל מדבר לשונה על הכך, כי כך הדרך. שכשרוצים להגיד בלשון סגין האור, בלשון יפה, כדי לא להגיד דבר רע, אז אומרים הפוך. כמו שללבן קוראים שחור. שכתוב כי אישה קושית לקח, ולא כמיני קושים אתם לי, וכן הפוך. אז זה הצהריים, שהוא דין. הוא דין, למרות שנראה שיש הערה. ערב זה תפילת ערבית. בערב נתערב הסתרא אחרא שנחשך אורו ושולט בלילה, ובמקום החיסרון הסתרא אחרא שולט. ואם תאמר, איך זה שולט בלילה? הרי אנחנו נמצאים בארץ ישראל, ולמדנו שבארץ ישראל בעלי הסתרא אחרא לא שולטים, אין רוח התאומה שולטת בארץ הקדושה.
הוא אומר, בגלל שמתפללים היא לא שולטת, זה לא לא שולטת בכל מקרה, אם יפעלו פה לא כראוי, היא כן תשרה. לכן אומר החברים, ישראל מתעוררים להם בזה להבריחם, ואסור לעורר אותם לשרות על ארץ הקדושה. בלילה, לכאורה אין קורבנות, אז מדוע בכלל צריך להתפלל בלילה? אומר, כי עדיין עולה השן ההוא של מורים מופדרים שהקריבו עד השקיעה. והוא לא עולה כמו השן של קורבנות אחרים, למשל בבוקר, אלא הוא עולה והולך עם השן שלו נוטה לנקב אחד שברוח צפון, ששם בחינת הגבורה והרוחות הרעות שולטים שם. וליד צד ההוא בנקב הצפון יש ממונה אחד, והממונה הזה קוראים לו סניגריה. ובשעה שהשן ההוא מעקן דרכו ועולה למקום הנקב הזה של צד השמאל, אז הוא ניזון ממנו, הוא ו-60 ריבו אלף מחנות אחרים. ועומדים בנקב ההוא שבצפון, ונכנסים בפתח אחד שנקרא קרי, המקרה. וזה הסוף שכתוב, דווקא בלילה, אם תלכו איתי בקרי, והלכתי עמכם בחמת קרי. ולכן צריך האדם להיזהר, דווקא בלילה. דהיינו, הוא עלול להיפגע מהקרי הזה. שהוא המקרה. והלילה קשה לאדם במקרה שיש חיסרון. ולכן האדם לא יודע כיצד הוא יכול ללכת מעבר למקרה. קשה לו. אבל דווקא שם צריך לעשות עבודה. כי אם ילך איתי בקרי, אני אלך איתו בחמת קרי. אם אתה תחשוב רק על המקרה, אז הוא ילך איתך עוד יותר על המקרה, ויתן לך עוד יותר להתעסק במקרה. לכן אדם צריך ללכת מעבר למקרה. ובזה מתגברים גם על המקרה של הדין. איך לבקוע את כל הכוחות הללו של השלילה, זה נראה בהמשך המאמר. עד כאן היום, תודה רבה.